באמת יכול להיות בן אדם, תעביר לו סיסטם, ותעביר לו שיטה, ותעביר לו איזשהו שלד נכון, וכלים מכניים ופרקטיים, ואתה ממש תעביר אותו איזשהו תהליך מאוד מאוד נכון וטוב. אבל אם אתה תעביר אותו את התהליך הזה רק ברמה מכנית ושכלית, מה שיקרה, הוא יגיע לשיחה, ויהיה לו את הדרך בצורה הכי טובה שיש. אבל הוא ייקח את הבן אדם בצד השני, ואיך שהוא יצד איתו בתוך הדרך הזאת, בעצם הוא יצד איתו בצורה שהיא לא מוליכה, שהיא לא הרמונית. היום אני מבין, העיקרון המשמעותי יותר בהשפעה, זה בכלל יושב על איזשהו אנרגיה שאתה בא איתה. אתה תשפיע על אנשים מתוך אינטליגנציה שאתה תשדר, מתוך מה שאתה תשדר, מתוך המצב הפנימי שבו אתה נמצא. המערכת המכנית, המערכת השכלית, השביל, הדרך, הכלים הפרקטיים במחירות הם טובים ונכונים, וזה רגל בפני עצמה וכבודם במקומם מונח. בסוף, המצב האנרגטי שאתה מקרין החוצה, זה בעצם הדבר שהכי משפיע עלינו כבני אדם.